ואנחנו מארחים אנשים שיכולים להציע לנו מילים מכל מיני שדות ומכל מיני עולמות תוכן, ואנחנו ככל שנוכל אנחנו נמשיך וניפגש פה, אז תמשיכו לעקוב אחרי המקומות שבהם אנחנו מפרסמים. ואני גם אזכיר שמישהו שותפים לערבים הללו שלנו הם הצוללת הצהובה, הישיבה החילונית בירושלים, מכון הרטמן ושומרות ושומרים על הבית המשותף, וביחד אנחנו נותנים ידיים ומנסים ליצור איזשהו שלושת רבעי שעה של מרחב נשימה. אני מבקשת להתחיל בשיר קטן, שאולי מוכר למי מכם, והוא בשבילי סוג של נחמה בימים האלה. מבוקש מקום שקט של אדמיאל קוסמן. מבוקש מקום שקט עליו תונח הנפש, לכמה רגעים בלבד. מבוקש מקום שישמש מדרך לכף הרגל, לכמה רגעים בלבד. מבוקש עציץ, עלה, גבעול או שיח, שלא יקום ויתקפל כשהיא תבוא, לכמה רגעים בלבד. מבוקש דיבור אחד נקי, נעים וחם, שישמש ספסל, מקלט, למישהי, קרובה שלי, ילדה יונה, נפשי שלי, אשר יצאה מן התיבה לכמה רגעים בשעות הבוקר, ולא מצא מאז מנוח לרגלה. דנה ברגר, המוזיקאית הנהדרת, בבקשה. בבקשה. ערב טוב. לא ערב טוב, אבל טוב להיות ביחד. וטוב שיש מוזיקה שהיא כמו תרופה, ממש תרופה בשבילי. כשגשם יורד, כללים מציבים, הרחובות חוגגים, דליחות מחודשת. אני יודעת שיש בזה טעם, למרות המחשבה שאין בזה דבר. כשהבוקר מאפיר צמרות עצים, בחוץ אור מחוץ בין שני בתים, יש מקלט מכל הזמנים, אתה אומר. ואם אתה אומר, אתה ודאי יודע. אני יודעת שיש בזה טעם, למרות המחשבה שאין בזה דבר. לא, אני לא בוכה. רק חלון זכוכית עליו טיפות עומדות. לא, אני לא נבלת. לא, לא, זו רק שעה לא כל כך נוחה. עננים תלויים על
העבר והמרחק רב, עננים תלויים על ור והמרחק רב. אני לא בוכה, זה רק חלון זכוכית עליו טיפות עומדות. לא, לא, אני לא נבלת, זו רק שעה לא כל כך נוחה. לא כל כך נוחה. תודה רבה דנה על פתיחת השער לנחמה. ואנחנו ניפגש עוד מעט בעוד שירים, ואיזה כיף ומזל גדול שאת פה איתנו. ואני מזמינה את הפסיכולוגית והסופרת, דוקטור אסתר פלד, בבקשה. שלום לכולכם. אני הייתי צריכה להתאמץ כדי לנסח את המחשבות שלי במילים. אני עושה את זה כבר שבוע. אני לא מרגישה שאני מביאה איתי משהו קוהרנטי לגמרי. מטבע הדברים, ומטבע זה שזה שעה לא כל כך נוחה לוודאויות. אז יש מעטות, אני חושבת, ואני אנסה להתייחס אליהם. זה כמעט שבועיים שהלבבות של כולנו נתונים בין חרדה קיומית והלם. נתונים בין הלם לבין ודאות שאי אפשר להכיל, אלה השבועים בעזה, בני ערובה. הלב עובר בין בני ערובה. והשבויים והנעדרים לבין בני משפחותיהם שליבם נקרא, בין בני משפחות של בני ערובה לבין החיילים בדרום המתכוננים להיכנס לעזה, בין אלה המתכוננים לבין אלה שכבר אינם, בין בני המשפחה של אלה שכבר אינם ובני המשפחה של אלה שמתכוננים להיכנס, וזה מסוכן, מסוכן. בין כל אלה שכבר מניתי לבין אלה שעוד לא מניתי, אלה שביתם נהרס, אלה שהקיבוץ שלהם נשרף, אלה שישבו בממד והתקשרו בלחישה לערוץ 12 להגיד שיש בחוץ מחבלים והם דופקים על הדלת, אלה שמפונים עכשיו מחייהם ומבתיהם, והילדים, הילדים שאנחנו מסתירים מהם מה קרה והם יודעים שאנחנו מסתירים. אפילו לכתוב את כל זה, למנות אחת לאחת את צורותיו של האסון, אפילו זה קשה, ואני שואלת את עצמי אם מניתי את כולם, ואין ספק שלא מניתי את כולם, אין ספק שלא מניתי את כולם, לא מניתי את כל צורות האסון, ולא מניתי את מי שנכלל בכל אחת מצורות האסון, לא מניתי את כולם, איש מהם לא מניתי, עוד לא מניתי איש, כי אני לא יכולה לסמוך על הלב שלי, שהוא יוכל להכיל את הכל, את מלוא גודלו של האסון הזה. אתם תעזרו לי, אתם תזכירו את מי שאני לא מניתי, איזו צורה של אסון נשמטה ממני עכשיו, כי כל אחד הלב שלו זוכר חלקית, זוכר את זה ומשמיט את ההוא, זוכר את זה עכשיו ואת ההוא אחר כך, כל לב נושא את מה שהוא יכול לשאת ומה שהוא נשמט, כמו מלצר שאוחז בידיו חמישה מגשים קדושים, ואחד נופל פשוט כי אי אפשר לשאת כל כך הרבה. מידת המרחק הנפשי מן האסון, מאחת או מכל צורות האסון, משתנה. היכולת להיות קרובים לאסון היא יכולת משתנה. לפעמים אפשר יותר, לפעמים פחות. כך אצל מי שהאסון קרה לו, וכך אצל מי שלא קרה לו, אבל הוא רואה סרטונים ושומע ומדבר עם אנשים שזה קרה להם. הנפש נעה מניתוק למגע, ממגע לניתוק, מצער שאין לו סוף, לאיזו מעשיות יבשה, לאיזו תחושת רקנות. אני למשל עייפה כל הזמן. אני יודעת שזוהי עייפות שנובעת מתוך ניסיון להקל את מה שקרה, להבין ולדעת, ניסיון עיכול שנתקל בחומות הגנה בצורות של החלק שלא רוצה לדעת, והם רבים ביניהם, ואני עייפה. החלק שרוצה לדעת הוא החלק המחויב,
שרוצה לראות כל סרטון שיצא, מסויט ככל שיהיה, כדי להשתתף באסונו של מי שצולם בסרטון הזה, להיות איתו ולו באמצעות המראה הנורא. החלק שרוצה לדעת הוא גם החלק שרוצה להתמצא, לדעת מה מחכה לנו, לדעת להיערך, איפה לישון, מתי מותר לישון, איך נכון לשמור, מה להגיד לילדים, איך. החלק שלא רוצה לדעת הוא החלק שפוחד להתנפץ, להיכנס למנהרה של כאב שבסופה אין אור, ואצל אחרים זוהי מנהרה של חרדה שאין לה תחתית. אבל החלק שלא רוצה לראות סרטונים, שלא רוצה לדעת כמה בדיוק שבויים, שזמן מה סירב לידיעה שיש ביניהם ילדים קטנים, הוא לא רק אסקפיסטי, פחדן, אנוכי. אין טעם לגנות אותו כרגע. הלב יודע שהוא פגיע, על אף שלא הוא שבוי בעזה, לא את הבית שלא שרפו ולא את החברים שלא הרגו. החלק הזה שומר על עצמו, וזה חשוב לפני שזה אנוכי, וזה חיוני לפני שזה לא מוסרי. אני מדברת עכשיו, כפי שאתם מבינים, אל אלה שזה, אחד מכל האסונות או יותר, האלה שמניתי קודם, לא קרה להם. אלה שזה קרה להם, אנחנו נושאים את כאבכם בליבנו, ככל שליבנו עומד בכאבכם, כמיטב יכולתנו, שהיא לעתים צנועה ולעתים גדולה יותר, ותמיד לא מספיקה. ולכן אתם מרגישים לעתים בודדים מאוד, כי היא באמת לא מספיקה, ואין בכוחה למלא את החלל שנפער בלבכם. משהו קרס. מה קרס? בטלוויזיה דיברו על האסטרטגיה שקרסה, האסטרטגיה של לתת לחמאס הרבה כסף כדי שיהיה להם מה להפסיד, וכך ישמר, ישמר השקט היחסי. האסטרטגיה שאומרת כולם רוצים לחיות, גם החמאס, לכן אם נאפשר להם לחיות, הם לא ירצו למות, לכן הם יוותרו לנו. אבל הם לא ויתרו, והאסטרטגיה הזאת קרסה. יחד איתה מועמדת לקרוס גם אמונה, האמונה באפשרות של הטוב. האפשרות שהיהודים והערבים במזרח התיכון יכולים לחיות בשלום. מועמדת לקרוס. אני מדגישה מועמדת לקרוס. בסוף השבוע הקודם עשיתי קבוצה של מתנדבי החמ"ל הירושלמי. אישה נהדרת ששמה חיה גלבוע אספה מתנדבים והיא דואגת לתרומות כדי לשכן משפחות דרומיות וכדי לצייד חיילים. ושם בקבוצה דיברו איתי אנשים צעירים בני 20 עד 35 על מה שעלול לקרוס בתוכם. אנשים צעירים שחשבו שאפשר לעשות שלום, שהמכשול לשלום אינו מכשול מהותי אלא טקטי. אנשים מחזיקים באמונה, והאמונה שלהם מחזיקה אותם. ואם האמונה קורסת, הם חוששים שאין דבר שיחזיק את ליבם במקומו. אני, עייפה מתמיד, הסתרתי היטב את עייפותי וחיפשתי אחר האור, האור שבלב, האור שכמעט וקבע. וישנם אנשים אחרים, אנשי האמרתי לכם. אנשי האמרתי לכם הם האנשים היודעים. האנשים היודעים, לא משנה מה, הם בעיניי חשודים. כי אמרתי לכם, הוא דרך להימנע מן השאלות הגדולות, העמוקות, שהמשבר הזה פותח. אנשי האמרתי לכם הם מסוכנים, כי אמרתי לכם היא דרך שמתנגדת לחשיבה של אמת. לאנשים הצעירים בקבוצת החמ"ל אמרתי, יש מושג שהוא חשוב עכשיו, והוא תהליך. תרשו לעצמכם לא לדעת, לפעמים האמונה מסתתרת וצריך למצוא אותה, לבנות אותה מחדש מבוגרת יותר, מפוקחת יותר, לאבד אותה בעין, ולא להיבהל שהיא קרסה. הכל איפה הוא מועמד לקריסה. כל אמונה, כל אידיאולוגיה, כל הנחה באשר למציאות, הכל מועמד לקריסה. אבל הקריסה היא נרחבת יותר, היא עמוקה לאין שיעור, כי היא קרסה הוודאות שאנחנו מוגנים בכל תנאי, שאנחנו מוכנים בכל תנאי, שאנחנו חזקים מכל אויב, שיש מי ששומר עלינו מכל רע. במילים פשוטות, קרסה תחושת הביטחון שאפיינה את חיינו בארץ הזאת שנים ארוכות. תחושת הביטחון של אנשי הדרום תמיד הייתה שונה משל תושבי המרכז, הם תמיד אמרו שהם לא מוגנים, אבל גם כשאמרו שהם לא מוגנים, הם חשבו שצהל מוכן. גם זה קרס. ומה נשאר אחרי מה שקרס? במה ניתן לאחוז אחרי קריסה כזאת? זה מה שאנחנו שואלים עכשיו. אז אפשר להגיד שיש שתי מועמדות רציניות ביותר לקריסה. האחת קיומית. אנחנו כולנו מחפשים דרך לקבל רישיון לאקדח. רבים מאיתנו שואלים את עצמם מדוע אינם רוכשים כרטיסים ויוצאים מן הארץ שבה אין להם ביטחון אישי, ובעיקר ביטחון לילדיהם הקטנים.
אבל מרבית השואלים נשארים. שואלים את עצמם אם הם נשארים כצאן לטבח, או נשארים בגלל שאינם מוכנים להיות פליטים, או נשארים כי זה מה שהם בוחרים באמת. שואלים ונשארים. למה הם נשארים? המועמדת השנייה לקריסה היא האמונה. אני רוצה לדבר על אמונה במונחים המופשטים ביותר של המושג הזה. אמונה בטוב, אמונה באפשרות לחיות ללא רוע, ללא אכזריות. אמונה באלוהים, שקשה מאוד להתעלם ממנו ברגעים האלה, שבהם יש מצד אחד תחושה שאנחנו מצויים בפתחו של יום הדין, ומצד אחר היינו מצפים לאיזו השגחה. וההשגחה היחידה והמפוקפקת שאנו זוכים לה, היא זו של הנשיא ביידן, גדול גדול, אבל אמריקאי. אמונה, אחותה של תקווה, ושתיהן בנותיה של אהבה. אומרים, יש בעולם אהבה. מה זאת אהבה? שאל ביאליק. ואז חזר והתחנן. הכניסיני תחת כנפך, והיי לי אם ואחות. והלו התחינה הזאת היא תחינה של אהבה. ואף שהוא שואל מה זאת אהבה, הרי הוא מתחנן אליה. קריסה של ודאויות היא מנת חלקם של אנשים טראומטיים. זה מה שקורה בטראומה, שכל מה שחשבת שאתה יודע, הבנת שאתה לא יודע. שכל מה שהאמנת בו איננו אלא אמונה, אולי אפילו אמונת שווא. כולנו כאן בישראל טראומטיים, עכשיו יותר מתמיד. כולנו לא יודעים מה שחשבנו שאנחנו יודעים, למעט כמובן אנשי האמרתי לכם, שיודעים כביכול יותר מתמיד. אלא שידיעתם אינה אלא ידיעת שווא. נכון שצריך נשק, נכון שמדובר באיום קיומי ממשי. נכון שישראל אינה יכולה להרשות לעצמה לשכוח שיש לה אויבים, שהיא נתונה תמיד בסכנה. בזה נזכרנו עכשיו, ולא נשכח עוד זמן רב. אבל אלוהים, יהיה אשר יהיה, זה לא מה שהוא מבקש. שנצטייד ברובים ונסתובב ברחובות רדופים. אלוהים, הוא תובע מאיתנו עכשיו לגעת בשורשים שלנו, בתוך סיטואציה בלתי נסבלת מבחינה נפשית. אנחנו לא נינוחים עכשיו בלשון המעטה, לא בטוחים, אבל השאלות עולות, צפות למעלה, אחרי הרבה שנים. לכל אדם יש שורשים והם עמוקים יותר מהאידיאולוגיה שלו, אפילו יותר מהבית הממשי שלו. השורשים שלנו כואבים עכשיו, כואבים מאוד. לא מובנים מאליהם כפי שהיו רק לפני שבועיים. זה שהם כואבים, זה שהם כאובים, זה אומר שהם קיימים. אלה הם שורשים של אהבה. האהבה שלנו כואבת עכשיו, וזה סימן שהיא ישנה. לפעמים בתוך הבלתי נסבל שאנחנו חיים בו עכשיו, אנחנו לא מרגישים כלום, מדותקים, עייפים, אדישים, כי הלב לא יכול, לא יכול. ואז מחבים את השלטר ולא מרגישים. זה סוג של מנוחה, היא לא כל כך מועילה אומנם, אבל היא סוג של מנוחה בעת שאי אפשר לנוח. רגע של אדישות הוא רגע של מנוחה חלקית והיא הכרחית עכשיו. אחר כך קמים שוב והולכים לטפל. לטפל בילדים, לטפל בקרובים, באבלים, לטפל באלה שחטפו את אגרוף השנאה הנורא בבטן. אנחנו קמים מאהבה. לצידה נמצאות תמיד שתי בנותיה, תקווה ואמונה. הן נסתרות עכשיו, בקושי רואים אותן. לכן אנחנו קמים בחצי כוח, אבל קמים בגלל אהבה. פגשנו שנאה, שנאה טהורה ממש, כזאת שלא פוגשים הרבה במהלך חיים שלמים. שנאה טהורה שנבנתה עשרות שנים ועכשיו היא משגשגת במלוא תפארתה, שנאה שאין הדעת סובלת. ואין לנו מולה אלא אהבה, אהבה אל אלה השבויים בעזה, בני ערובה. אל בני משפחותיהם שליבם נקרא, אל החיילים בדרום המתכוננים להיכנס לעזה, ואל אלה שכבר אינם מתכוננים. אל בני המשפחה של אלה שכבר אינם, ואל בני המשפחה של אלה שמתכוננים להיכנס, וזה מסוכן, מסוכן. אהבה אל אלה שכבר מניתי ואל אלה שעוד לא מניתי, אלה שביתם נהרס, שהקיבוץ שלהם נשרף, שישבו בממד והתקשרו בלחישה לערוץ 12, להגיד שיש בחוץ מחבלים והם דופקים על הדלת. אהבה אל אלה שמפונים עכשיו מבתיהם, ואל הילדים, הילדים שאנחנו מסתירים מהם מה קרה, והם יודעים. אל מול כל צורותיו של האסון, האסון של השנאה הנוראה, שלא הבחנו בה שהיא מתגבשת והולכת, הולכת והופכת למעשה בעולם, אין לנו אלא אהבה, ככל שיכול הלב להכיל, כי בין הרגעים שבהם הוא לא יכול להכיל, את הזוועה הזאת ואת הצל הכבד שמוטל עלינו עכשיו, של החרדה מפני העתיד, בכל רגע שהלב יכול לזה, שם יש אהבה. ושתי בנותיה, האמונה והתקווה,
הן מסתתרות עכשיו בצל, שתי ילדות שאימא מסתירה אותן כדי שיישארו בחיים, כדי שלא יקרסו. לפעמים הן נסתרות. רגע. לפעמים הן נסתרות, אבל הן חיות. הן חוששות מאוד עכשיו, הן כואבות, אבל זה סימן שהן חיות, בסתר המדרגה, מתחת לסלע הגדול שהתגלגל פתאום, שם הן נמצאות. תודה רבה, אסתר. אני אלך לישון הערב עם אימא אהבה ושתי בנותיה, אמונה ותקווה. תודה על הדימוי המשולש הזה. אני אעשה עכשיו תפילה שהיא חיבור של שלוש תפילות בניסיון לכרוך את השלוש ביחד, ומי מכם שמעוניין או מעוניינת לכתוב בצ'אט שם של אדם, ילד, ילדה, איש, אישה, חיילים, חיילות, פצועים, חטופים, שרוצים לשלוח להם איזה מחשבה טובה ולהתפלל, מוזמנים, מוזמנים לעשות כך. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, ואימותינו שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך וירפא את כל פצועי המלחמה והתקריות, חיילים וחיילות, אזרחים ואזרחיות, תיירים ופועלים, זקנים וילדים, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפותם ולהחזיקם ולהחיותם, ישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, לכל אבריהם ולכל גידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף. מי שענה לדבורה הנביאה וברק בן אבינועם, מי שענה לדוד במלחמתו וליעל בתכסיסיה, הוא יברך את חיילי וחיילות צבא הגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון, הפועלים בשערי עזה להגן על עם ישראל בעזות ובגבורה, ולכל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון והמדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שוננו תחתיהם, ויתרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. מי שענה ליוסף בבית האסורים, הוא ישמור וינצור ויציל את הנעדרים ואת החטופים, אשר נלקחו מבתיהם, משוביהם ומקיבוציהם, ממוצבי הצבא וממרחבי המחול, ושנמצאים כעת בסכנת חיים, במרחב זר ועוין, בידי מלאכי חבלה מסוכנים. בעבור שאנו וכל עם ישראל מתפללים בעבורם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ויוציאם מחושך וצל מוות, ומסורותיהם ינתק, ומצוקותיהם יושיעם, וישיבם הרע לחיק משפחותיהם, לישובם ולביתם, ולסדות שמחתם ומחולם. ויקוים בהם מקרא שכתוב, ובדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונעשו יגון ואנחה, ונאמר אמן. תודה לכל מי ששיתפו אותנו בשמות, לשמירת כל מי שצריך עכשיו שמירה, רפואה, הצלחה ונחישות. ואני מזמינה את דוקטור שרגה ברון מבית המדרש של הרבנות הישראלית, מכון הרטמן והמדרשה באורנים. תודה. תודה רבה, שרון, אריאל, ירון, כל היזמים והמפעילים של המרחב לנשימה הזה, בתקווה לערב טוב ולערבים יותר טובים שיבואו עלינו. אני מודה שקשה להסדיר נשימה בעיצומה של הסאגה. סאגה בקנה מידה תנכי שאנחנו חווים היום.
תראו, אני כמו יהודים רבים בכל הדורות, קורא את עצמי ואת המצב דרך פרשת השבוע. אנחנו עומדים כעת בין בראשית לנוח. בשמחת תורה רק רצינו לחגוג את השלמת מחזור הקריאה השנתי, לפתוח מבראשית. ובמקום זה גורשנו מגן עדן. זה לא שהיה פה באמת גן עדן. אבל בהשוואה לגיהנום שחווינו, אין מילים. כמה אני מתגעגע לגן העדן של השגרה המורכבת שלפני שבועיים. בבוקר שמחת תורה פינו אותנו מבית הכנסת. זאת הייתה חוויה קשה. אחת משישים שבשישים שבשישים מגירוש. אבל מי העלה בדעתו שעל אחינו ואחיותינו מן העוטף חרב כל עולמם? כולנו ניצבנו עירומים פתאום מול להט החרב המתהפכת שמונעת מאיתנו את הגישה לעץ החיים. כולנו עמדנו בלי עלי תאנה מול מלאכי החבלה, מול המוות, מול רוע מוחלט שלא רצינו ולא העזנו לדמיין. ועכשיו, באופן אבסורדי אני שואב עידוד ונחמה ממשפחות שכולות שאני מבקר. שואב השראה מההתגייסות האזרחית, מהבחירה בחיים של הכוחות הלוחמים שלנו בשטחי הכינוס, שתי הבנות האלה של התקווה והאמונה שדיברת עליהן. אחי הצעיר שגויס שלח לי תמונות של חתונה על מדים, ושאבתי ממנה כל כך הרבה כוחות חיים. כמה אומץ יש לזוג המתוק הזה להתחתן באימה הגדולה הזאת. בימים האלה אני מזכיר לעצמי שאנחנו כולנו אחראים לא רק על המחר, אלא גם על האתמול. במעשים שלנו היום, במילים שלנו, אפילו במחשבות שלנו, אנחנו בונים את הסיפור ואת הזיכרון של האירוע הזה שעוד לא נגמר, שאנחנו עדיין בעיצומו, בונים את הסיפור הזה לדורות. להרגשתי בצדק, הרבה מדברים על 12 הימים האחרונים במושגים של חורבן. שווים לפוגרומים, לחוויות אימים מהשואה. אכן מדובר פה בחורבן קשה. שבוע נפלט לי באיזושהי קבוצה, משפט, שאני לא יודע אם להתחרט אליו או להיצמד אליו. הבית השלישי חרב. אבל אנחנו כבר בונים את הבית הרביעי. אני חושב על נוח ומשפחתו, אני חושב על החרדות האיומות, על הדאגות, על הבדידות והחורבן של המבול. חכמנו אומרים שנוח ראה שלושה עולמות. עולם בנוי וחרב ובנוי. הרב עמיטל זיכרונו לברכה נהג לחזור לחוויה הטראומטית הזאת של נוח כניצול שואה, כמי שראה עולם בנוי וחרב ובנוי. אני חושב לא מעט בימים האלו על הנטייה האנושית הטבועה בנו לאופטימיות. תרגע, סליחה שאני מפריעה לך, אבל הנחת את הדפים ואנחנו לא רואים, תודה. סליחה. אני חושב לא מעט בימים האלו על הנטייה האנושית הטבועה בנו לאופטימיות. מה שטלי שרות מכנה אשליית האופטימיות. אולי אשליית האופטימיות שיש גן עדן, שניתן לחיות פה כמו בגן עדן. אולי אשליית האופטימיות הזאת אשמה באסון. אולי. אבל נראה לי שעוד יותר מכך אשליית האופטימיות נחוצה לנו כעת. אחד המנגנונים שמגבירים את האופטימיות היא הציפייה לעתיד חיובי. הבודהיסטים מלמדים אותנו שהעולם הזה כרוך בסבל. הם גם מלמדים אותנו את ההבדל בין כאב לסבל. סבל הוא כאב כפול התנגדות. כדי לא להעצים את הכאב, הבודהיזם ממליץ להפחית את ההתנגדות, להתרכז ברגע הזה, לחרוג מן הסבל, ולפעמים זה עובד. אבל אני חושב שהמסורת היהודית מראה לנו עוד דרך, והיא לצפות, להאמין, לקוות, אף על פי שהתמהמה, עם כל זה, ואף על פי כן, כמו החלוצים, החכה לו. לפעמים נרוץ אליו, לפעמים נלך למשוך אותו הנה בכוח, בכוח ממש.
ניטה מחדש את גן העדן. איך כתבה ירדן בר כוכבא? הנה הם באים ימים של שקט. נצא לחלון לראות, הקלו כבר המים, אולי כבר יש באופק אדמה. זוגות זוגות, נצא זוגות זוגות, נביט אל השמיים, נחכה ביחד ליונה. אני מציע לנו לפתוח באומץ את הצוהר שיש לכל אחד ואחת בתיבות שלנו, לחבור אחת לשני, אחד לשנייה, לחכות ליונה, להביא את היונה, שלפחות אחד מחרבות הברזל תהפוך לענף זית, כמו על הכותפות של הגנרלים שלנו. זה לא יקעה את חורבן הבית, אבל זה ישקם אותו. זכינו לראות עולם בנוי, חווינו חורבן. נבכה, נתאבל ונחזור לבנות. עולם בנוי וחרב ובנוי. אמן. אמן, שרגע. תודה על מילים של תקווה. דנה, בבקשה. שם. מותר לך להיות חלשה, מותר לך לבכות עכשיו בלי בושה. תני לי לקחת קצת מהכאב, תני לי לשיר לך ילדה. כי את עטופה ומוגנת, את אהובה כל כך. הכל יעבור ואת תהי בסדר. בריאה ויפה מתמיד. מותר לך לצעוק, מותר לך לשתוק, מותר לך לצרוח, למצוא רחוק. אל תנסי להחזיק בכוח את מה שסגרת. עכשיו זמן לפתוח, ואת עטופה ומוגנת. את אהובה כל כך. הכל יעבור ואת תהיי בסדר. עכשיו זה הזמן לרפא את עצמך, להסכים לעצור, לפתוח את הלב.
לעשות מקום לכאב. רוח של ערב, ילד אוהב, ואת עטופה ומוגנת, את אהובה כל כך. הכל יעבור ואת תהי בסדר, בריאה ויפה מתמיד, בריאה ויפה מתמיד, דנה, אני צריכה את זה בלופ. האמת שאני, יש לי את הזכות, אני פשוט מטפסת על הקירות בבית, אז יש לי את הזכות לקחת את הגיטרה ולהופיע, ואני מגיעה לכל האהובים האלה שנשבר להם הלב ונלקחו להם החיים, וזאת זכות מטורפת. זה לא קל, אבל זה עוזר לי, זה עוזר לי. אז אני שרה את זה מהבוקר עד הלילה, את השיר הזה. אז מזל שלנו שזכינו בחיים. תודה. אני מזמינה את דוקטור אריה לוינסון מהישיבה החילונית בירושלים, בבקשה. שאני כבר מסתברה ולא מילה שהוא חושב את זה באמת. אבל... ערב טוב. אני מניח שכמו כולנו, מה שאני מרגיש בשבועיים האחרונים זה שאני תובע בתת וב ובת ועין איזו תביעה מתמשכת כזאת, שלא מפסיקה. לא ברור אם אלה מי המבול או מי הדמעות. ומחפש משהו לייחס בו, איזה שהם עוגנים, איזה מעקה, איזה מקום לרגע להניח בו את כף הרגל, כמו ששרון קראה בהתחלה, או לחפש איזה מקורות השראה, או איזה דוגמה אישית, משהו שיכול להושיט ליד, או שאפשר לייחס בו מתוך המבול הזה. ואני מוצא את עצמי חוזר שוב ושוב לברנר. יוסף חיים ברנר, האיש, הסופר, הפובליציסט, העורך, אחד המנהיגים הרוחניים של היישוב הארץ ישראלי בתחילת המאה ה-20, וגם אדם שעלה למדרגת סימבול בעצמו כשהוא נרצח ב-1921 ביפו בידי פורעים ערבים, והפך את עצמו למעין אחד עם החלום הציוני וגם עם המחיר הנורא שלו. בחנוכה 1920, ברנר עולה צפונה ומשתתף בוועידת הייסוד של הסתדרות העובדים הכללית לארץ ישראל. ובאחת הישיבות הוא מרים לפתע את היד, זה סיפור די מוכר, ופונה כועס אל אחד הדוברים שזה אתה סיים, והוא שואל אותו, אבל מה יש לך לומר לעצם הדבר? עוצר אותו היושב ראש של הישיבה ואומר לו, חבר ברנר, אינך ציר, אתה לא משתתף רשמי פה, ואין לך את רשות הדיבור. ועונה לו ברנר במשפט מחץ שהפך לסיסמה, רשות הדיבור אין לי, אבל זכות הצעקה יש לי. בזכות הצעקה של ברנר, הפכה להיות זכות הצעקה של כולנו, אני חושב, בימים האלה, והיא מחזיקה כל כך הרבה צעקות שונות. צעקה
על הנהרגים, על החללים, על החטופים, הצעקה והפליאה על מה שקרה לנו ועל איך שקרה לנו, וגם צעקת הקרב של אריות ולביאות שיוצאים להגן על הגורים שלהם. כל סוגי הצעקות נדמה שמתלכדים לאיזושהי צעקה אחת שהיא מעורבבת מכל הדברים האלה ביחד, שיש בהם ייאוש ופחד, וגם מתבצבצות להם שם התקווה והאמונה. גם אצל ברנר, מה שהפך אותו לדמות כל כך משפיעה ומעניינת, זה הייחוד הכפול הזה בין היכול שלו להגיד ביקורת מאוד מאוד חזקה ובלתי מתפשרת, כאדם שערך האמת אצלו היה מעל הכל. אי אפשר לזייף, אי אפשר לזייף את המציאות, ואי אפשר לזייף אידיאולוגיה. כל הדברים האלה מתנגשים בטבעה הפשוט של המציאות, ומצד שני, אדם שיכול להיות מורה דרך לרבים, כשהוא בעצמו מפקפק בעצם קיומה של דרך. הוא נע בין זכות הצעקה והביקורת לאיזשהו אף על פי כן, לא ברור, מניע לפעולה, מניע לעשייה, ביקורת שהיא לא ביקורת הרסנית, אלא מה שאנחנו קוראים היום כבר ביקורת בונה. ואני רוצה לשתף אתכם בשתי פסקאות קצרות מתוך הכתבים שלו, שמחברות את שני הדברים האלה ביחד, הדברים האלה שלכאורה לפי השכל לא יכולים להתיישב בין ייאוש לבין תקווה, למרות שאנחנו מרגישים את שני חדרי הלב שלנו מכילים את שני הדברים האלה ביחד בימים האלה. וכך הוא כותב: לצעירינו בכל העולם דרוש עכשיו לדעת את האמת על ארץ ישראל, את האמת. דרוש שהם ידעו כי המקום אינו מרופד שושנים, כי הארץ היא ענייה מעטת קסמם, מיושבה מאחרים בכל מקום שאפשר לעשות את הדבר, וחרירה וקשה ליישוב במקום שהיא עדיין לא נושבה. כי יושבי הארץ מחזיקים במשקיהם בכל תוקף ומתאחזים בפועל גם במשקים המעטים שאינם כביכול בידינו. כשכר האדם בקטן, המזונות דלים וביוקר, הצרכים למעלה מן היכולת, האוויריות בכל פינה, הקדחת על כל אלה אוכלת מבשר ועד נפש, כי כל צעירי הארץ שלנו הינם קנדידטים למשרדים וללשכות, לגימנסיות ולאוניברסיטאות, והכל מנבאים לימות המשיח, על אף הגלוי והברור. והאדם שינקוף באצבע לעשות את העבודה הכי קטנה הנחוצה, אין. דרוש שכל זה ייוודע בתפוצות ישראל ושייוולד בלב צעירינו האף על פי כן. אותו האף על פי כן שצריך לבוא תמיד בסוף כל החשבונות השליליים, אף על פי כן. בפרט מכיוון שבמזרח אירופה העתיד אפור מאוד וההווה אפל מאוד, מכיוון שלהפסיד אין מה, מכיוון שהשאיפה קוראת להתחיל הכל מבראשית ויהיה מה, ורק אותו החלוץ, שאף על פי כן הזה נעשה לחלק מעצמותו, אותו החלוץ המוכן לכל, ולא רק בפה, הוא רשאי לבוא. הוא ולא אחר. ובמקום אחר הוא כותב, זה אשר הוצאתי מניסיונות ימי הווייתי, וזוהי צוואתי האישית. החיים רעים, אבל תמיד סודיים. המוות רע. העולם מסוכסך, אבל גם מגוון, ולפעמים יפה. האדם אומלל, אבל יש והוא גם נהדר. לעם ישראל, מצד חוקי ההיגיון, אין עתיד. צריך בכל זאת לעבוד. כל זמן שנשמתך בך, יש מעשים נשגבים ויש רגעים מרוממים. תחי העבודה העברית האנושית. בטקסטים האלה ברנר הופך את עצמו לאחד שהוא שניים, ובו בזמן גם עובד עצות כשם הדמות הגיבורה שמייצגת אותו עצמו ברומן הגדול שלו מכאן ומכאן, לבין מורה דרך. איך עובד עצות יכול להיות מורה דרך? בדיוק ביכולת שלו לחבר את השניים הללו, את העין ואת המוות ואת הביקורת ואת הייאוש, כלומר כל הדברים שהם אמת, לבין היכולת לעבוד, לעשות, להיות במצב של אף על פי כן. והגישור בין השניים הללו הוא לא נעשה על פי השכל, הוא נעשה על פי הלב. הוא לא הגיוני, הוא לא אפשרי כשחושבים אותו, אבל אני חושב שכולנו מרגישים אותו.
בימים האלה, במעבר הזה בין השכל ודברים שאנחנו מבינים, ודברים שאנחנו גם פתאום יודעים שאנחנו לא מבינים ולא יודעים, ולא להתבייש במקום הזה שאנחנו לא מבינים ולא יודעים, כמו שאסתר לימדה אותנו. ואני חושב שאנחנו מרגישים את זה גם בפועל ממש, אני לפחות אישית, ביכולת כן לקום ולעשות, להתנדב, לעזור, להסיע, לתמוך, לארוז, להאכיל, לבשל, למרות שאנחנו עושים את זה בכוחות שהם למעלה מן השכל ולמעלה מן ההיגיון. זה האף על פי כן, האף על פי כן הקיומי הזה של ברנר. האף על פי כן שלא יש בו מן התהומות והאבדון שאנחנו מצויים בו עכשיו. אבל הוא גם זה שסלל את הדרך לאנשים להיות בעשייה עברית, ולהקים פה את היישוב כמו שאנחנו נדרשים כמעט להקים אותו בעצמנו מחדש. ואני רוצה לסיים בטון שקצת לוקח לפרשנות חיובית, מהירה של אור ואהבה, את האף על פי כן של ברנר, בשיר של אמיר אור. שבע שורות לזריחה. אף על פי, ואף על פי כן, ואף על פי כן, אהבה. ראו עוד נראה את שער הלב נפקח אל עולם של תקווה. בשביליו שוב נפסה, על יופיו נתפלא, ורוחנו צלולה ושלווה. ראו עוד נראה את הבוקר עולה, את זריחת האדם הקרבה. תודה. תודה רבה, אריאל. תודה רבה, אריאל. תודה רבה, אסתר, שרגה, אריאל, על מילים של תקווה ואור ואהבה ואמונה. אני מקווה שכל אחד מאיתנו יצא פה עם איזה שק קטן לימים הבאים. תמשיכו לעקוב, תכנונו להיפגש ביום שני הקרוב, במסגרת כזאת, ואנחנו ניפרד בשיר האחרון של דנה, וזאת הזדמנות גם להגיד לך תודה, דנה, על כל מה שנתת לנו הערב, על הריקוי הנהדר. תודה. אתם מוזמנים, אם אתם רוצים, להיפרד מאיתנו עם איזה משפט, בזמן שדנה שרה ומנגנת, מילים שלכם, עם מה אתם יוצאים הערב, מה אתם צריכים, מה אתם רוצים, מה שבא לכם. שיהיה לנו ערב טוב וימים שקטים. תודה. תודה רבה, תודה על הזכות להיות כאן איתכם. גם אתם שיזמתם את הערב המקסים הזה, את המפגשים המקסימים האלה, וגם כל אחד ואחת מכם, תודה על הזכות להיות ביחד ברגעים כאלה. שלח לי שקט טוב מוגן, שלח לי שקט מענן, שלח לי שקט ממוקן לשמוע שקט לא מכאן, תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה. שלח לי שקט מאורגן, שלח לי שקט מעודכן, שלח לי שקט מפואר, תשלח לי שקט מהכפר, תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה, תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה.
מופתי, מיום הולדתי עד יום מותי, שכן עד יום מותי, שכן עד יום מותי. שקט מהודר, תשלח לי שקט מאולתר, שלח לי שקט ירחי, תשלח לי שקט בין כוכבי, תשלח לי שקט בקופסא מארץ רחוקה. תשלח לי שקט בקופסא מארץ רחוקה. שקט, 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 שקט מופתי, מיום הולדתי עד יום מותי, שקט עד יום מותי, שקט עד יום מותי. No, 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 עד יום מותי. No, no, עד יום מותי. שקט, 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 עד יום מותי. תודה רבה. לילה טוב.